הראשון שמביא לכאן המצלמה חפץ באות שיוצאת כאן מקבל נקודה. יאללה. מתחילים. בוא נראה מה יצא, בוא נראה מה יצא. האות. כף! לא מאמינה לך. יכלתי להביא קפיברה, היא הייתה אצלי ביד. אני עכשיו מסובב. יאללה, סובב. יואו, זה המלחיץ. מה יצא? מם. מרגש! יש לי. מגבת. לא. מטלית, בסדר, מטלית. רציתי להביא הנה. וככה. מה? פיי. הנה. פחים! תותחן. יש. ראונד מספר 4. מם, היה מם, לא? מם חדש. מלפפון! יש! זה מסכים לי אפילו לא הספיק. זה מתחיל בשין. שקט, מלפפון. יאללה, שימי. אני לא רואה. אני אגיד לך. גימל. מה? אתה יודע גרביים! אתה יודע ספיק אותה גימבל. גרביים! הגימבל היה פה. יאללה, ראונד אחרון. אמא, יוד. ירקות! לא נחשב. זה גם אותו פריש. ירקות, ניצחתי, נכון? מה אתם אומרים, ניצחתי או לא? תגידו שכן, תודה. רמאי.